היי אלן, היום אני רוצה להדגים לכם איך לעשות את הכיתוב הזה באילוסטרטור. יחסית מאוד קל לעשות את זה, אבל הבעיה היחידה שאי אפשר לעשות את זה על טקסט חי, וצריך לכתוב את האותיות בעצמכם בעזרת פנטול או וקום, לא משנה במה אתם משתמשים. אז לצורך הדוגמה, כמו שאתם רואים, כתבתי את המשפט הזה מה עושים בעזרת פנטול, הכי פשוט והכי קל. ועכשיו כדי להשלים את האפקט אני צריך לעשות בלנדים שהם יחליפו בעצם את האותיות עצמם. אז איך עושים את הבלנד? אז עושים עיגול, בעיגול משנים את זה לגרדיאנט כלשהו, אתם באמת יכולים לשנות למה שבא לכם, לכל צבעים שאתם רוצים. אני אשאר עם מה שיש לי כרגע, ואני פשוט אשכפל את העיגול הזה לעוד אחד ויעשה ביניהם בלנד. אם לא יצא לכם בלנד כמו שיצא לי, אז תלחצו פעמיים ופשוט תגדילו את כמות הסטפס לכמה שיותר. אם יהיה לכם נגיד 2-3 למשל, אז כן, זה לא ייראה ככה, זה יהיה משהו כזה, אז תעשו פשוט הרבה. ועכשיו כדי להשלים את האפקט, אתם לצורך העניין תשכפלו את זה כי אתם תצטרכו עוד כמה כאלו, ופשוט בוחרים את הבלנד, את האות עצמה, Object, Blend, Replace Spine, וככה הלאה. אתם פשוט לכל חלק באות אתם עושים replace spine ומשלימים את הכיתוב. מה שמגניב באפקט הזה שאתם עדיין יכולים להמשיך לשחק עם זה, כמו למשל אם אתם בוחרים את החלק הזה של האות ה', אתם עושים blend reverse spine ואז זה הופך לכם כביכול את הבלנד, או שאם נגיד אתם רוצים שהשין תיגמר פה יותר צרה, אז אתם עושים דאבל קליק, מקטינים את העיגול, ועכשיו הוא יהיה יותר קטן, פה תגדילו, וזהו, ועכשיו יש לכם שין מגניבה כזאת. וגם צבעים, אם אתם רוצים נגיד שזה יהיה בצבע אחר, פשוט תבחרו את הכל, Object, Edit, Edit Color, Color Artwork, Edit, תנעלו פה, ותשנו, תצבו למה שבא לכם. מקווה שלמדתם משהו חדש, וניפגש פעם הבאה. להתראות.